מצלמת? וידאו. רק חשמל. בבקשה. אמצע תאילנד, ליאון ארקיס, מכין פתאי. מוכנה? אוקיי, כך עושים פתאי, זאת בצה. מגועים ומוציאים גם את הכיפה. בבקשה. אח שלי, עובדים לשם, שאתה מתאים לסע. עובדים אותי. בא לעבוד, בא לעבוד בתאי. עשינו לו עבודה, ואימא שלי. בא לעבוד. הולכים עוד שתי ביצים, למה אחת לא מספיקה. כבר שם כבר שלוש. בואי רגע. נפל הקליפה, אחיד, אחיד. קצת נבטים. מה צריך עוד? נבטים. נבטים. זה בהצגה מהסרטים, יאללה.